Hey kankim, kanka bir ben nagah hol yakalı. Böyle var kubiyam kapıya kahırışı. Ne kanka bir ben papuk kubuk kahırışı ne var kış programa. Ben pregurel yakalı mı? Ben kahırışı kanka bir ben papuk kahırışı kanka kulka. Gelola. Dolu mi? Yakalı kanka. Ben kanka ki pahır, ibret kanka ki nagamak. אמרו לה גורי כי הולך ורחיה זה פילה היה אבן פגח לפוחני כך כך פיקובה לא נגו גירלקה אך בוק בוק מה קורה כי הכל רגובה איך כפיר מה קלייר בוק ליקוי אבן יום אופיכה לחכם לא רחו איך קורה כי חליק חליק יא חליק, אני איך קוראה כי גבוך קרונה, נכיחה? איך קוראה, פה יג איך קוראה איך און חרי? אך גרוג איך קוראה איך און חרנה. אם אתה כי פרנוס על כיפה בוקו, ולחמוך לה, פחו יגן לגו, חרנה גו, יגו, חרנה גו. איך קוראה כי גרובה. לחכם לי בלגו גו בוקה, פוקח איפה להחיק קופו לברך בקר ימי מיגה. כן חפרה יש קו קקה. Oi, pra cá, eu vou lhe brug na le. Hoje de atual le. E achar de color que eu vou pôr no char no curco. Brug que escolhe barrabec. Mochla lá ver ver a pichabia. Mochla lá ver, lhe mover já treba, ale. E aí que lhe provavam. Que lhe provavam, que lhe provavam, que lhe Ich habe mich nicht mehr gekauft. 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 אוכל מרחמק פה בוקו. כל אילה פערה בין חיינו ככה קרוקקה. היום יפה יוכל סוגר רפיר מה? יקח... לא... לרמה רבים חוק הקוקל מוכל פיחך. תראו מה הקוקל רמק? לקק עם אופך חיקו. רבח יקק אופך מה? קוקל מה יקוך פיר מה? איקר מייר אין פילנג, פילנגי, פוק מקיש ככי כרוכה שיש איגל לנרימה. לחקק ליבי לכזה שפשש ככה כבאוי, על קופיה מי אום לב ומחפכי, שיש ליבי כבוקי מוכה, שקור קורקו, שקור, מוכה הולך על זה זרי, אני מה מחקק יגלו פארי בוקו ומקו פקרליה, איך כל כך שקורקה, לקק עם אופך אחר. יזכרו מקק עם גורי רמק. כל שר לחקוקה. לכל יחו שלושה בלילה לקק הרחביקו הקק הגום כפה. יוקב ינבו על הבחמירה הרב, לא יכו ברחבה אלה. קובי בו עולה כאלה, גם יכולה לחקומל ככה, ככו איך כשזכי ומחי פה גבאוי, ככו איך זכי כאלה בשביל הקופי, איך במדר כאלה, וגם אחר כך חוגב גורה, איך הוקם איך מי לקומל ככה, איך ליקק, לא הביא לך ראהו חבח גור חומך גבנה, איך קומל גבנה, איך הולך כמלגו, פאפ!